סיפור על הרב מרדכי אליהו, שהיום, ביום שלישי בלילה, קפה, זה יום הפטירה שלו. אתם יודעים, רב ראשי בישראל זה תפקיד לא פשוט, אנשים חושבים שזה תפקיד פשוט, לאו דווקא במדינת ישראל, במדינות אחרות, כידוע. ומי שהכיר את הרב מרדכי אליהו, זה היה רב שהוא נשאר עם האמת שלו עד הסוף. זה לא יעזור מה שיהיה, ולא אכפת לו מי עומד מולו. וגם שהוא צריך להגיע לנשיא צרפת שלא מעירים לו הערות. אין להעיר הערות, לנשיא להעיר הערות, אין כזה דבר. הרב הגיע עם משלחת, משלחת שיצא מישראל, והרב נתן לו ספר פרקי אבות. אז הנשיא, ככה אתה יודע, בשביל הזה להראות, עשה ככה, אמר תודה ושם את זה על השולחן. אז הנשיא הדליק סגריה, לקח את המאפרה, שם על הפרקי אבות של הרב. הוא היה קשוח מאוד. מה עשה הרב? הרב ישב מסביבו, לקח את המאפרה, שם אותה בצד והוזיז את הפרקי אבות. המשלחת הישראלית יצא להם עשן מהאוזניים ונהיו אדומים מרוב פחד. איך תדע איזה השלכות עכשיו? לא מעירים הערות לנשיא, וכל שכן לא עושים איזה משהו שהוא מבין שהוא לא עשה טוב. אין כזה דבר. נשיא קשוח כזה שעושים אז ואז. בקיצור, תשימו לב טוב. אז הנשיא היה מעשן, הוא מדבר איתם, לקח את המאפרה, שם אותה עוד פעם על הזה, בלי לשים לב, הם מתחיל לדבר איתם. הרב פונה, שמעו לשגריר ואומר לו, תגיד לנשיא שיוריד את המאפרה מהפרקי אבות. אז הוא לוחש לו, אסור להעיר לנשיא, כבוד הרב, תעשה לי טובה, תהיה בשקט, אני מבקש ממך, תעשה לי טובה, אל תתערב. זה נושא מאוד רגיש במדינת ישראל, זה, תעשה טובה, אל תתערב כבוד הרב. אז הרב לחש לו עוד פעם, כדאי שתעשה את זה או שתגיד לו, אם לא אני עושה את זה, ואני לא אעשה את זה בעדינות. אז הנשיא ראה שמתחילים לדבר, אז הוא שואל את השגריר, מה קורה, מה ההתלחשויות, על מה אתם מדברים? אז הוא התחיל לגמגם לו, מה אני אגיד לו? אז הרב אומר, תגידו לנשיא שאסור להשים את המאפרה על ספר קדוש. זה ספר חשוב לעם ישראל. אז לא הייתה ברירה, אמרו לנשיא, מה התכוון הרב? אז הנשיא הוריד את המאפרה והמשלחת הישראלית אמרה, זהו. בלגן עכשיו שהרב עשה לנו זה משהו שאי אפשר לתאר אותו. בקיצור, הנשיא קם, תפס את הרב, את היד של הרב, תשמעו מה אומרים, תפס את הרב של הרב, לקח אותו, אמרו בטח הוא הולך לצעוק עכשיו בנשיא, למה הוא היה עצבני. והכניס אותו לאיזה חדר, והם יצאו ואמר לרב, אני מבקש ממך דבר אחד, לפני שאתה נוסע לארץ ישראל, שאתם מסיימים פה בצרפת, תכנס אליי למשרד, אני רוצה לדבר. בקיצור, הנשיא כבר ציווה לכבוד הרב, שהוצאו שטיח אדום שמגיעים רק נשיאים מארצות אחרות, ואת המשמר הכבוד שיעשו לרב. הרב הבטיח לו לפני שהוא חוזר לארץ ישראל, הוא מגיע אליו. הם הגיעו, הוא הגיע, הכניסו את הרב בפנים, הנשיא עזב את הכל, הכניס אותו לחדר שלו בפנים, רק הוא והרב לבד, אין מתרגם, אין מי שיסביר להם, אין מי שרואה אותם, הוא והרב לבד. הנשיא ביקש, אף אחד מהמשלחת הישראלית לא נכנס, אף אחד מהחיילים ומהעניינים, אף אחד לא נכנס, רק אני והוא. הם נכנסו, תשמעו טוב, היו שם כ-10 דקות. אחרי שהם יצאו, הרב לא סיפר כלום מה היה שם. כלום! אז איך יודעים מה היה? אחרי כמה שנים, תשמעו טוב, אחד הנכדים שאל אותו סבא, שאל את הרב אליהו, אולי אבא תספר מה היה שם, סבא, אנחנו רוצים לדעת, זה מעניין אותנו. אז הרב סיפר בענבה שלו, אמר, תדעו, קודם כל מדינת ישראל הרוויחה הרבה דלק בזול באז, אני ביקשתי ממנו שיעשה כמה דברים ושלא יפגע ביהודים. אבל הסבא, מה היה שם? אמר, טוב, אני אספר לכם. הנשיא ירד עד רגליו ונשק לי את הרגליים שאני אברך אותו. עכשיו הוא מספר הרב. ירד על ברכיו ושם את הראש, הרכין את ראשו, ואמר לרב, לקח לו את היד, שימה לראש, תברך אותי. אמר לו הרב, צריך שיהיה ידידות בינינו לבין היהודים לבינכם. אמר לו הרב, רמז לו, אתה רוצה ברכה? לא בחינם. צריך לדעת, צריך שיהיה קשר טוב בין יהודים לביניכם. לא לפגוע ביהודים בדרך אחרת. הנשיא עשה לו ככה והבטיח לו, והרב בירך אותו שיצליח.
אז אומר הרב, אתם חושבים שהוא שמע בקולי? כי הוא ראה את האמת שבתורה שלנו. מישהו אחר, הוא היה זורק אותו. הוא ראה שהייתי אמיתי, לא שמים אפרה על פרקי אבות. ושאתה אמיתי, אז יהיו אותך אמיתי משמיים עד הסוף. אבל אם אתה מגמגם, יגמגמו איתך. כך אמר להם הרב. זכותו תגן בעדנו, נזכה לגאולת עולמי בקרוב, אמן ואמן.